שבוע טוב לכל בית ישראל. אנחנו במוצאי שבת קודש עם הרב מזכה הרבים בלב הנפש כאן בחולון חטא 300, הרב ניצן ראובן, מזכה הרבים, גאון שבגאונים, החזרה בתשובה ומחזיר בתשובה את הרחוקים בלבד. אין פה כניסה לרבנים ואין פה כניסה לעריכים עצמם. רק אנשים פשוטים כמוני, ואתם תשמעו עכשיו דברי תורה מהפרשה, איך היא מדברת בדיוק על מה שקורה עכשיו. כבוד הרב. שבוע טוב ומבורך. פרשת השבוע, אנחנו עוברים עכשיו פרשת הקורונה. כולם מדברים על ניקיון, מחיצה, היגיינה. פרשת השבוע מפורש, ורחצו אהרון ובנה ממנו את ידיהם ואת רגליהם. בבואם אל אוהל מועד, כל אדם שמגיע גם לבית כנסת, ההלכה אומרת חייב ליטול את ידיו. ירחצו מים ולא ימותו. ההיגיינה כמה היא חשובה על פי התורה שלנו, כמה היא שומרת, וגם בהמשך הפרשה, הכל מובן לנו, כוח לשמור מכל הנגפים, כמו שאמר רבי שמעון, כל הקטורת, כל סממני הקטורת, פרשת השבוע שלנו, שומרת על כל עם ישראל. וגם על שבת קודש, כי היא מקור הברכה. כתוב על פרשה מחלל שבת, מה קורה לך לשמור מחלל שבת? מי ששומר את השבת, כולם מכירים את הפיוט, כי ישמרה שבת, אל ישמרני. שבת הקדושה, כמה אנחנו מתחזקים ושומרים את הפרשה שלנו, והפרשה מלמדת אותנו איך להתנהג וכיצד להישמר. אם אנחנו רואים גם יותר מזה בהפטרה, הפטרת פרה, ההפטרה מפורש לנו בנביא, יחזקאל כותב שהקדוש ברוך הוא מכל אומות העולם, ראיתי מה עשיתם באומות העולם, איך התקלקלתם, שובו לארץ הקודש, כל הארצות שממה, מפורש, פשוטו כמשמעו, הפטרת פרה של השבוע. בפרשת פרה אדומה זה לטהרה, כולנו צריכים לקבל טהרה, טהרה זה שמירה מעין הגנה רוחנית, יש דברים שזה ניקיון, יש דברים שזה טהרה. הקדוש ברוך הוא רוצה לתאר את כולנו, שהלב שלנו יתאר, כמו שכתוב, בראתי לכם לב טהור. וגם נדבר את בני ישראל, את שבתותיי תשמור. ומה? כי אותי בני ובנכם לדורותיכם. זה של השבת. שבת הזאת. הקדוש ברוך הוא אומר, אותי בניכם, אתם תשמרו את המצוות שלי. ואתה תדבר את בני ישראל לאמור. אך את שבתותיי תשמורו כי עוד היא בני וביניכם ודורותיכם לדעת כי אני אדוני מקדישכם ושמרתם את השבת כי קודש היא לכם מחלליה מות יומת. כל העושה במלאכה, אנחנו כולנו מתחזקים, ברוך השם, כל הזה ברוך השם קיבלו על עצמם לשמור שבת, עם ישראל בעין טובה, מסתכלים אחד על השני, שומרים את הפה והלשון, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו, אבי שמעון בעזר אומר, אל תקריא צרות נפשו, אלא צרעת נפשו, שמירה מהצרעת, צרעת זה מביך את השלום, בידוד, בדד ישם מחוץ למחנה, כמה נשא בבידוד, כמה לא יכולים, רוצים לבוא לבית כנסת, לא יכולים. כמו בעולם שאני רציתי, לא רצית. כשאתה רוצה, אתה לא יכול. כולנו מתחזקים, מבינים את הרמזים של בורא עולם, ובעזרת השם נזכה לגאולה ולשפע וברכה, רפואה שלמה וחיים טובים לכל בית ישראל, לכל העולם כולו, ונזכה להתבשר בגאולה בקרוב ורחמים. אמן ואמן. שבת בעין הפש.